לא יכולים לשנות את החברה ביום אחד. כן. זה, זה תהליך. זה תהליך שמתקדם להעסיק. זה תהליך שאת חושבת שצריך לקרות? כן. התהליך שצריך לקרות, אני רואה את זה. אחרי 7 באוקטובר, החברה השתנתה. כן. אם אין שינוי אוי ובוי לנו. תראה, אנחנו רואים את זה בעשייה שבחברה האזרחית באמת, שבמגזר החרדי, בואי נקרא לילד בשמו, יש המון התגייסות והמון רצון לתת, בעיקר אגב בקרב חרדיות. Um, השאלה האם את חושבת שנכון באמת שהרצון שה, הזה והתשוקה הזאת באמת ביחדנס יקבל ביטוי גם בחלוקת נטל משמעותי כמו גיוס לצבא. האם את חושבת שזה דבר נכון? אני כן מאמינה בזה. אני חושבת כולם צריכים לתרום. אם לא בצבא, יש שירות אזרחי, שירות לאומי, כולל ערבי ישראל. כן, חד משמעית. אני חושבת כולם צריכים לתרום את זה, לרתום אותם, יתרומו כן. כמה שניתן, אבל אי אפשר לעשות בכוח. זה צריך לבוא בתהליך. אני רואה בחברה חרדית, תהליך התחיל. כן. כשאת דיברת לגבי נשים, אני כן מאמינה, בדרך כלל, מי שמביאים את השינוי זה נשים. כן, חברות שמרניות. על זה אנחנו בטוח מסכימות. <laughs> בדיוק. כן.